תודה רומי, זה איציק בקרינג, נהג מונית, הורשע בנהיגה פרועה, רישיונו נשלל. כל ההוכחות שהביא שהיה בכלל במקום אחר באותה שעה לא עזרו, עד שפעם שנייה שזה הגיע לעליון, עדנה ארבל הורתה על משפט חוזר. מיד נשמע את סיפורו ומאבקו בבירוקרטיה. וגם כאמור לסיפור המקומם שבמרכזו נהג המונית איציק בקרינג, שנלחם במשך שנים לזכות במשפט חוזר אחרי שהורשע בנהיגה פרועה. שלום לך. שלום רפי. טוב, בוא ננסה להבין את הסיפור המורכב הזה. תחילתו, 1.5 שנה אחרי מוגש נגדך כתב אישום בגלל נהגת שטוענת שנהגת בפזיזות. מה היא בדיוק אומרת? איך היא מתארת איך נהגת? היא אומרת שנהגתי בסכנת נפשות, בפראות, ורדפתי אחריה, וקיללתי אותה, ועשיתי לה תנועות עם הידיים. ואתה בעצם הכל על סמך כמובן מספר המונית שלך לכאורה, לא מספר הרישוי, והופיעו שם רק 3 ספרות, 077 למיטב זיכרוני. קודם כל היא הגישה תלונה במשטרה עם המספר 077, היה חסר מספרים. אחרי שבוע נוסף עוד מספר וזה נהיה 0777, ועדיין חסר 0. מאותו רגע משטרת ישראל שלחה למשרד התחבורה בקשה לזהות מי זה בעל המספר, ומסתבר שחסר עדיין מספר. ומשרד התחבורה בשרירות החליט שזה אני, למרות שהיו עוד 12 נהגי מוניות שיכלו להיות בתוך הסדרה הזאת של המספרים. אז למה בעצם הסכמת לחודשיים שלילה וכנס 2,000 שקלים? לא הייתה לי ברירה, השופט החליט מהרגע הראשון שהוא סימן אותי כנאשם, והיה בטוח שזה אני, אתה נשאב בבית המשפט מכיוון שאתה לא משופשף, לא יודע איך זה מתנהל שם, אתה הולך לאיבוד ופתאום אתה קולט שאתה נשאבת והופכת להיות נאשם אמיתי עם כל ההכחשות שלך. ואז פתאום אתה אומר, רגע, יש לי בעצם קבלה שמצאתי שמראה שבשעה שמייחסים לי את העבירה, נכון. בכלל הייתי בראש העין, אבל שהעבירה הייתה בחולון בעצם, ושאתה בא לבית משפט, מה, מאושר כאילו? אני קופץ עד השמיים ומבסוט, הולך בשמחה או בססון למחוזי, לערעור, ובטוח שאני זוכה, שאני מזוכה. ואז אני מגיע לשם, והשופטת אומרת לי, אני לא מוכנה לקבל ראיות חדשות, והכל נשאר קבוע כמו שהיה בהתחלה, וזהו, ואני הייתי חייב לעשות את העונש. וצריך להבהיר, עונש מבחינתך זו פרנסה. אתה נהג מונית, זה פגע בי בפרנסה, איבדתי מקום פרנסה, איבדתי עבודה, זה גרם לי נזק נפשי, בריאותי, זה התעללות משפטית רצינית מה שאני עברתי. וכאן צריך להגיד מילה בזכות הסנגוריה הציבורית, רק שאתה פונה אליהם, סוף סוף מתקנים את העוול. זה נקודת האור היחידה במהלך הניסיון המר הזה שהיה לי מערכת המשפט. זה הציל אותי, כי אחרת אני כבר הייתי היום הולך עם זה עד הקבר כנראה. וזה מגיע לעליון, ושם עדנה ארבל בעצם מורה לקיים משפט חוזר. כן, לצערי הרב זה היה בעליון גם לפני כן, אצל אדמונד לוי, ומשום מה הוא עבר על זה לסדר היום, בלי להתערב, והפעם עדנה ארבל הצליחה להציל באמת את כבוד בתי המשפט ואת הנאמנות ואת מה שאנחנו אמורים בעצם לקוות שיש צדק. מה, לא האמנת שכבר תגיע לרגע הזה? לא, אי אפשר להאמין. שמע, זה היה משחק מקדים עד עכשיו, עכשיו עוד מחכה לי עוד משפט. אני מקווה שנעבור את זה יותר קל. אני שמח שאתה שומר על חוש הומור בנסיבות האלה. אני חייב? הייתי גמור. אם היית רואה אותי עד אתמול, היית מבין על מה אני מדבר. אבל יש לך עוד משפט חוזר, בוא נשבית לרגע את השמחה. כן, אין מה להשבית. תשמע, אני אלך, לפחות הפעם אני מוכן, יש לי עם מה להגיע למשפט. מקודם לא היה לי עם מה להגיע. לך תוכיח איפה היית לפני 2 ביום חמישי ב-6 בערב. אז איך פתאום גילית, תסביר לי, את הקבלה הזו מהנוסע שהבהירה שהיית במקום אחר? זה לא במקרה, אחרי שהורשעתי, התחלתי לעשות חיפוש. עברתי דירה, הכל היה בקרטונים, גיהנום היה למצוא את זה. ובסוף מצאתי, הלכתי לפי הספרים, מצאתי את הספרון הזה. מצאתי את הספרון עם ההוכחה הניצחת, שהייתי במקום אחר, עם בן אדם אחר, ועם תצהיר של עורך דין שהוא היה הנוסע. ובבית המשפט לא היו מוכנים לקבל. וזה מה שתקע את כל הסיפור. אוקיי, איציק בקרינג, טוב שזה נגמר כך, ובאמת שתהיה לך שנה טובה, כמובן. אנחנו כל הזמן כאן עם 5 עם רפי רשף, כאן אתם דווקא מוזמנים גם לכתוב לאיציק, וגם לספק על מאבקים דומים שניהלתם בבירוקרטיה,
שאיש בעצם לא הסכים לשמוע אתכם עד שניצחתם. 5 עם רפי רשף, בפייסבוק אפשר עכשיו.